להיות חלק מהמסורת של מצעד הגאווה. אני מביא איתי ברכות חמות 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 מהנשיא אובמה ומזכיר המדינה קרי והעם האמריקאי. ואין מקום טוב יותר לחגוג מבתל אביב, העיר שנחשב כעיר הידידותית בכל העולם לחברה הלהבתית. Human rights are gay rights and gay rights are human rights. היום הוא יום לחגיגה, יום לתקווה, יום לאהבה ומעבר לכל יום לגאווה. תודה רבה ותענו מהמצד. חג שמח.